כן, יצחק רבין 15 שנה. ועכשיו אנחנו חייבים לעבור קצת למציאות, לפוליטיקה, והפעם בפינתנו אישית לוחצת, השר משה כחלון. שקט שקט, אבל עושה הרבה עבודה, דוקטור רון שביט. תראה, עכשיו משה כחלון אולי רוצה להוביל את מהפכת הטלוויזיה. וכשאני צולל את דמותו של משה כחלון בימים האחרונים, אני גיליתי דבר שהוא באמת מרתק. תשמע, כחלון רוצה להוביל מהפכות בכל תחום במשרד התקשורת, לא רק הטלוויזיה, גם האינטרנט. וסלולר. סלולר, אולי מינואר אנחנו נראה מחירים הרבה יותר נמוכים, אפילו בנק הדואר, הוא רוצה להפוך אותו לבנק חברתי ללא עמלות. כל כך הרבה מהפכות, ומה מרתק? באיש שאין לו את תכונות האופי של מהפכן קלאסי. כחלון אמר לי פעם שבתוך תוכו, למרות שהוא ליכודניק, הוא סוציאליסט. כן, אבל אין לו את תכונות, אני מדבר, התכונו של המהפכן הקלאסי. הוא חייכן, הוא רגיש, הוא רוצה לכבד את כולם. איך זה הולך עם מהפכות? וכשאני מנסה לבחון את הקוד התפעולי של משה כחלון, אני אומר, האמונות החברתיות, וזה מה שאתה אומר, האמונות החברתיות שלו, קירוב הפריפריה, כנראה מתגברות על קווי האופי והסגנון, והופכים אותו למהפכן, אבל מהפכן שקט. הייתי אומר עליו, רון, שמדובר בפוליטיקאי שלא שכח את המקום שמנו הוא בא. כן, וזה בוודאי, מאוד חשוב, והוא, כי הרבה מהם שוכחים. הוא חושב על הפריפריה ורוצה לחבר אותה למרכז. לוח, בבקשה. נתחיל בנקודות הזכות, בבקשה, לזכותו של משה כחלון. החמישייה, אני לא יכול, חמישייה פותחת, כן. לא יכול שלא לזכור שב-2003 הוא נכנס, היה מקום 25 בליכוד, תוך 3 שנים הוא קובץ למקום הראשון במרכז, אז אתה רוצה להגיד מרכז ליכוד? גם בפריימריז ב-2008 הוא בחמישייה הפותחת. הוא קפץ מאוד מהר. הוא זוכה לפופולריות תוך זמן קצר, וזה יפה מאוד. לפחות בציבור של הליכוד. נקודה שנייה לזכותו. מודעות צרכנית, תראה, הפריזמה שכחלון מסתכל על משרד התקשורת היא פריזמה צרכנית. וזה דבר שהוא לא מבוטל. כלומר, הוא מסתכל על חשבון הטלפון הסלולרי, מסתכל איך הצרכן רואה את זה, ואני חושב שהפריזמה הזאת היא לא מבוטלת, לא כל שר עושה את זה, ואני חושב אמרנו שהוא פוליטיקאי שזוכר מאין הוא בא, כן. ואתה יודע, יש פוליטיקאים שלא זוכרים כמה כסף יש להם בכיס, או איך נראה מטבע של 5 שקלים, הוא יודע, וזה מאוד חשוב. כן. נקודה שלישית, בבקשה. ברק, לא אהוד ברק, לא, לשם שינוי, הברק בעיניים של משה כחלון, אתה יודע, יש כל כך הרבה שרים שנכנסים לתפקידיהם, הם לא רוצים את התפקיד, הם רוצים תפקיד אחר, הם רוצים להשתדרג, הם רוצים קבינט, כחלון מרוצה, יש לו ברק בעיניים, הוא אוהב את המשרד שלו, הוא אפילו אמר שהוא מאוהב במשרד שלו. והוא מנצל את התפקיד, אבל בוא נלך לנקודות החובה, קצר מועד, תראה, דיברנו על רבין, כן. דיברתם על רבין, פנקס שירות, אני אומר, פנקס השירות של משה כחלון, הוא קצר מועד. הוא אומר לעצמו, אני לא חושב שאני אהיה לנצח שר, אולי עוד 5 שנים אני בכלל אפרוש מהפוליטיקה. אז יש כאלה שיגידו לי, זה נקודת זכות. אני אומר, יש פה בעיה, אולי יש פה רמז למעבר לשוק הפרטי, יש פה איזשהו מודל בעייתי. אתה לא אוהב את זה. נקודה שנייה. סחבק, תראה, לא אני הכנסתי את הביטוי סחבק לז'רגון הפוליטי, אומר, לא, סחבק מנהיג, אז אני שואל, אם הוא סחבק, והוא סחבק, כמו שכחלון, האם הוא מנהיג? כלומר, האם זה לא פוגם, האם המרחק הזה שהוא מצמצם לא פוגם במנהיגות שלו? שאלה, סימן שאלה. נקודה שלישית. הנקודה השלישית, המוסף הכלכלי. תראה, אני, שצללתי לדמותו, רואה אותו במוספים הכלכליים. ומה הבעייתיות בזה? הוא שר בממשלה. תראה, אנחנו לא במודל האמריקאי של מזכירים. כל שר הוא מנהיג פוליטי, והוא צריך גם להיות ברובד המדיני ובתחום, במישור המדיני והפוליטי הכללי. אוקיי. הוא לא נמצא בכותרות הראשיות. נקודת ולכן ההכרעה. ולכן אני הולך לנקודת ההכרעה של הבולטות. תראה, יש פה פרדוקס. אתה מורזב, יש פה פרדוקס. כן, כי הוא כזה נחמוד. אם הוא היה, תראה, הוא בסך הכל זה באמת בנקודות. אם הוא בחמישייה פותחת, כן. איך הוא שחקן ספסל? מבחינה, אתה יודע שהוא לא שר בולט. לא מספיק בולט. יש הרבה אנשים שלא יודעים היום גם שמשה כחלון הוא שר התקשורת. אני חושב שהוא צריך לעבוד על הבולטות הזאת. דוקטור שביט, מילה אחת טיפ. אני חושב שהנונשלנטיות שלו, הוא אמר, אני לא יוצא מגדרי משום דבר. יש משהו בעייתי בנונשלנטיות, הייתי מציע לו לא להתבטא באמירות כאלה. יותר נחישות, פחות סחבקיות. דוקטור רון שביט, תודה רבה לך. תודה.